VIP עם מושיקו שטרן. תוכנית הבידור של ישראל. VIP סלבס. הסלבס. ניחשתם נכונה, דודו אהרון איתנו היום. הלו דודו. הלו, מה העניינים חבר'ה? מה קורה? בסדר, מה העניינים? וואלה, על הכיפק, אני בדיוק פה, אני דיברתי לפני זה עם אורי פאסטר, אני ביקשתי עוד סתם, סתלבט עליך, סתם, אני בחזרות, בדיוק אני מופיע היום, אז ככה שרתי מעצמי, ותכננתי איך אני רוצה לעזור את כל העניין של הקהל וזה. מה קורה אצלכם הרדיו? בסדר, ברוך השם, איך אתה? מה עם אליי? וואלה, אליי, אתה יודע, הכל היום כזה שצחוקים, אתה יודע, זה יש קומדי, זה לא שהכל אמיתי וזה, אבל אני חושב, אני בטוח, אני אפילו משוכנע, כן. שעכשיו בעצם כל האמריקאים, כן. עושים גוגל עליי ורוצים לבדוק מי זה דודו אהרון, אני משוכנע בזה. הבנתי, אני גם רוצה לבדוק מי זה דודו אהרון, נראה לי שזה לא כל כך אתה, אני שנייה בודק את זה. דודו אהרון? ההפקה והעקבות המחאה. ככה הוא משתמש בשם שלי, אה? דודו, אני גונב את זהותך. יאללה. רגע, רגע, נסו לבלבל אותנו, יניב, תחזור לי עוד דודו. שנייה. זה דיברנו ברקובה, שאני חושב שההפקה נסה לעשות מניפולציה, אתה יודע, להציג לי זה, אבל מה שכן, אני חייב להגיד שאורי פאסטר מתחילה מקצועית, הוא לא מבין כלום. דודו, תשמע, אני חייב להגיד לך, אתמול צילמנו את התוכנית שתשודר היום. כן. אני ביקשתי ממנו להצטלם, אז איך קראתי? אמרתי לו, דודו, אח שלי, אתה יכול לבוא להצטלם איתי רגע? דודו בא לקרוא לי דודו. יניב ביטון, התותח, כוכב נבחרת ישראל בטלוויזיה, שאני חושב, דודו אהרון, צלח לי רגע, אבל אני חייב להגיד לך את זה ככה, באופן פורמלי, אם לא ללה-לנד, אני חושב שהתוכנית הזאת לא הייתה מתרוממת. נדבר על נבחרת ישראל. מה אתה אומר? יש מצב שהפאנל ההוא שעשינו על ללה-לנד ממש בהתחלה, יצא איזשהו דיבור ואיזשהו בז מאוד מאוד גדול, שהשיא שלו היה אתמול, שדודו בא, אני התרגשתי בטירוף, כאילו, מזה שאני צריך לעשות את זה ליד דודו, אבל... דודו, אתה היית ענק, דודו גם שיחק היום, הוא לא רק היה... כן, תשמע, דודו שחקן, מי שמכיר את דודו יודע שהוא שחקן. אנחנו כבר, יצא לנו להכיר אותו בכמה וכמה קטעים כאלה. דודו, למה אני נשמע? מה המצב, מושיקו? בסדר גמור, אני חייב להגיד לך משהו ככה, וידוי קטן. חייב להגיד לך משהו. התחילה התוכנית, התחילה ללה-לנד, התחלתי לראות את זה. ראיתי, אתה יודע, את כל הדמויות ואת כל העניינים וכל זה. זה לא דמויות, זה בעצם אתם כמו שאתם. היה נראה שיש מגמה כזאת להראות אותך הפלצן ההוא שבא כזמר השנה, וכולם כאילו עכשיו יהיו נר לרגלה, וסדרו לו חדר לבד, ומיטה ענקית, וכל הגינונים האלה של הטיסה, במחלקת מחלקה ראשונה, וכל העניינים האלה מסביב, וזה שהיה נראה באמת כאילו עושים, תופרים חתיק מה שנקרא, ולאט לאט מתגלה דודו האמיתי, אתה יודע, פתאום יוצא הפרצוף האמיתי של דודו אהרון. עכשיו יש לי כמה מסקנות מהעניין הזה. כמה מסקנות? אתה איתי, דודו? כן, בטח. יופי. מסקנה ראשונה, אני חייב להגיד לך, שזו דוגמה מצוינת לאל תסתכל בקנקן, אלא במה שיש בתוכו. זה אחד. מסקנה אחת. מסקנה שנייה, אז אני חושב שיש לך גם כאילו כמה תובנות לקחת ממך לחיים הלאה עכשיו, אתה יודע, אחרי שראית את עצמך בלה-לה-לנד, נכון? מה נגיד היית משנה בעצמך עכשיו אחרי שאתה רואה את זה? האמת שלא הייתי משנה כלום, כי באתי לשם... אתה יודע, בידיעה שאני אצלם ריאליטי. ואתה יודע, ריאליטי זה לטוב ולרע. מי שיודע, ההפקה. כן. העריכה. לא, האמת שמה מרצינים לרגע. ידעתי שמח לשם, באתי לשם באמת באווירה של... באתי לעשות טלוויזיה. ונכון שמי שראה את הפרקים הראשונים, אז באמת היה איזושהי סוג של, כאילו, אתה יודע, פתאום לא הכירו אותי ככה, אבל המעריצים שלי, באמת מי שהכיר אותי ידע שזה קטע של עריכה. כן. ואני לא בא אליהם בתלום, בסך הכל זה ריאליטי, זה לטוב ולרע, אבל אתה יודע, בסופו של דבר, אתה לא יכול לשים עליך מסכה, אני נהגתי שם מי שאני, כן. ואני מתנהג שם גם, כמו שאני מתנהג שם, אני מתנהג באחרי יום שלי, מי שמכיר אותי, כן. אני, אתה יודע, אין אנחנו מעיד על יסתו, נכון. אמרתי את המשפט טוב, לא יניב. יפה, לא אומרים את זה ככה, אבל לא שאני אומרים, אין אנחנו מעיד על יסתו.
גיסתו, זה נכון. אין הנחתום עין על גיסתו. אני מסכים עם כל מה שאמרת, וגם דודו, שזה מה שיפה בתוכניות האלה גם, שזה מתחיל עם איזושהי תדמית שנראה לך שהבנת את הבן אדם, ואני חושב שאחרי זה, בבטח אמרו לך את זה מלא, דודו, שעם הזמן מכירים יותר את הדמות שלך, ומתמכרים אליה וקולטים. לגמרי, אני גיליתי... איפה זה היה דחקות ואיפה זה... תשמע, אני גיליתי דודו שהוא, אתה יודע, אני מכיר את דודו עוד מתחילת הדרך, כשהייתי בלב המדינה ב-91, וככה דודו היה זמר בתחילת דרכו, ועשה הכל כדי להצליח, ולמען האמת אני חייב להתוודות, הייתי בהתחלה ככה די סקפטי לגביו. אומרת האמת, כאילו, גם דודו ידע את זה ואמרתי לו את זה פעם, ולאט לאט הוא התחיל להצליח, ואתה יודע, הבאז סביבו וכל העניינים סביבו, וזה יצרו לו מין הילה כזאת, מין תדמית כזאת של דודו, באמת סוג כזה של בן אדם כזה של אני עושה קסריה, נוקיה, אל תקרבו אליי. לאט לאט, כשאתה מכיר את הבן אדם, כשאתה מכיר את דודו, אתה זוכר את הערב שלנו באלת דודו, ביחד עם הגיטרה, עם אביו וכל החבר'ה, פתאום אתה מגלה את הבן אדם, את האישיות שמאחורי זה, ואתה מבין שהתקשורת לפעמים עושה עוול. באמת עושה עוול. תשמע, אני יכול להגיד לך, אז אני כותב לך מושיקו, זה שהזכרתי כל הזמן את נוקיה וקסריה, וזמר השנה בתוכנית, זה הקטע של הסטלבט שלי, מי שמכיר אותי טוב טוב, יודע שאני לוקח את זה, מה זה בסטלבט, שאני אומר, אני יכול להגיד לך סתם נגמה שזכיתי כי בכל זמר השנה, וזה הקטע של דחקות עם החברים שלי, שם התקשר לי, דודו שומע, אתה בעשרה כדורגל, אז הייתי אומר, הלו, הלו, לא דודו, בקש, מעכשיו זמר השנה. זה קטע של סטלבט שלי, שאתה יודע, יש כאלה שלא פירשו את זה נכון. כן. יכול להגיד לך שגם המבקרים שבאמת יצאו נגד הדמות שלי שם, חזרו בהם. וואלה. אתה יודע, אני אחד שכן קורא טוקבקים, ואני אחד שאוהב להיות מורה בכל מה שקורה איתי, ולהגיד לך שהיה לי נוח לקרוא בהתחלה מה שרשמו, לא היה נוח, אבל ידעתי בדיוק מה היה שם, ובדיוק מה אמרתי, וידעתי שאמרתי לכולם, תחכו, תראו את לנלן עד הסוף, ובאמת, אתה יודע, יש כאלו שלא לא לקחו את זה בעברי יפה, בחמישה פרקים הראשונים, לא הבינו אותי, לא הבינו את הדמות שלי, שאני בעצם מסתלבט שאני אומר את זה. כן. Okay. אתה מבין? אבל בסדר, סך אני חייב להגיד מהכיוון שלי, של כל החיכוי ושל כל הדבר ש... אתה בכלל הקצנת את זה, אני בא? אתה... אבל קצת חששתי לפני, כאילו, המפגש ומה הולך להיות את זה, אבל יש משהו, אני חושב שאתמול באת עם אחלה הומור עצמי ואחלה ראש לבוא ולעשות את זה, שזה לא מובן מאליו, כי אנשים הרבה פעמים לוקחים ברצינות את החיקוי ולא קולטים שזה דחקה ושזה הגזמה. כן, כן. יניב, עצמי הזה זה לא דבר שמובן מאליו. יניב, שישאר לנו גם זמן להשמיע קצת דודו אהרון, אתה יודע, עד שיש הזדמנות להשמיע דודו אהרון אצלי בתוכנית, דודו יודע, צריך לנצל את זה. אז תשמע, קודם כל, זה קורה הערב, נכון? אני לא טועה. הערב בתשע. זה ספיישל סיום העונה שלכם? זה הסוף? זה סיום העונה? סיום, כן. וואו, יא אללה. מצחיק לאללה. טוב, תכף ארץ עולה ונראה מה יהיה, כאילו... אני רוצה לפרגן את האמת, אני חייב להגיד באמת שאני אחד שאוהב לראות תוכניות סאטירה, וחייב לפרגן פה ליניב, שעשה עבודה מקצועית ושינן את הדמות. אני אומר לך, אני לפעמים, חברים שלי שבאו איתי אתמול, אמרו לי, בוא נה דודו, זה... זה בלבל. אשכרה, הוא חכה אותך אחד לאחד. אשכרה. זה בלבל לגמרי. כן. אפילו, אני אגיד לך, מישהי, אתמול מעריצה, היא הסתובבה במסדרונות, והיא צלמה איתו, חושב שזה דודו. ושני, לא צחקה איתי, פתאום היא רואה אותי, אומרת, רגע, מה, יש פה שתיים? יאללה, גדול. יניב ביטון. אז אני רוצה לפרגן לו, ויש לו עתיד גדול. תותח. רגע. אני ממליץ עליו בחוף. רגע, דודו, שתוק קצת, רגע, לאט לאט, שנייה, אתה לא בקסריה, שנייה. יניבי, תשמע, אתה איש מוכשר, באמת. דרך אגב, זה אתה מהפרסומת עם הדלתות? לטות? לא, זה לא אני. זה לא אתה, כי זה נשמע ממש דומה. בכל מקרה, אם אתה יכול ברשותך כזה להחזיר רגע את דודו, כדי שיוכל להציג את השיר רומנטי או סימפתי, הסינגל האחרון של דודו. הסינגל החדש שרציתי. כן. אין מה להגיד עליו, אתה יודע, אני חושב שהשיר מדבר בעד עצמו. גם במילים שלו, גם הדברים, ואני לא אדבר על השירים לפני שמשמיעים אותם, כי זה כל היופי במוזיקה, שהשיר... בוא ניקח את העגל המושכות, הנה זה בא, דודו אהרון. נשיקות גבר ונשיקות יניב, בהצלחה. ביי, להתראות. ביי, דודו ביי מותק, דבר איתי, ביי. 100 FM, 100 FM, רדיו פלוס.